הבוקר הגעתי לכאן כדי לספר לכם על טכנולוגיה מדהימה וחדשה שהטמנו לאחרונה במוצרי המחשוב העסקיים שלנו, מוצרי ה-end כמובן, אם אתם משלמים קצת יותר, אתם תקבלו קצת יותר ב-HP או הרבה יותר. הטכנולוגיה הזאת נקראת HP SureSense, זה בעצם האנטיווירוס, האנטי-מלוור, הראשון והאפקטיבי ביותר בעולם, שיודע למנוע התקפות נגד מלוור באמצעות דיפ לרנינג, בניגוד לפתרונות קיימים שזמינים לנו היום. אני אדבר על כך בהרחבה בסשן הקצר שיש לי עכשיו. אני אפילו אדגים לכם בקצרה איך הטכנולוגיה עובדת באמצעות סרטון קצר. אבל לפני שאעשה את כל הדברים האלה, אנחנו נראה סרטון של דקה בכיכובו של ג'ונתן בנקס. הסרטון הזה הוא חלק מסדרה רחבה של סרטונים שנקראת The Fixer. אנחנו ב-HP היום, אחד היתרונות הכי גדולים שלנו בתחום הקומרשל, הוא הדגש שאנחנו שמים על נושא הסקיוריטי. אז סדרת הסרטונים The Fixer, יש לה בעצם מעין פרקים. אגב, ג'ונתן בנקס שיחק ב-Breaking Bad, שחקן מאוד מאוד מוכר. בואו נראה את הסרטון שקשור ל-SureSense ונתחיל בסשן. Hackers are smarter than ever before. We're going to meet with Alicia. They're using artificial intelligence to create malware. Malware that teaches itself to find a weakness. Zeroing in on someone like Jimmy here, who can't help himself. Now, fortunately for Jimmy, his IT manager armed everyone in their office with HP devices, designed with hardened security features like SureSense. HP SureSense uses deep learning and neural networks to detect and protect against threats, even if they were developed an hour ago. Sniffing out and snuffing out malware. So when it's time to call it a night, you can sleep easy, because only the world's most secure PCs can outsmart AI. אז מי שראה Breaking Bad בטח מבין את ההקשר של את ההקשר שבו השתמשנו בג'ונתן בנקס בסרטונים האלה, אבל להדגיש ולהמחיש לכם עד כמה אנחנו רציניים בנושא הסקיוריטי, במגוון ההצעות שאנחנו מציעים היום במוצרי המחשוב שלנו. לפני כשנה חתמנו על הסכם ענק בשווי של 150 מיליון דולר עם חברת Deep Instinct. חברת Deep Instinct היא החברה שפיתחה עבורנו את טכנולוגיית ה-SureSense. לפני 5 ימים בדיוק רכשנו את חברת ברומיום. חברת ברומיום היא חברה מאוד מאוד מוכרת בתחום הסייבר סקיוריטי. חברת ברומיום ייצרה עבורנו טכנולוגיה אחרת שאנחנו מציעים by default במחשבי הקומרשה שלנו, שנקראת HP SureClick, שמונעת מהיוזרים בעצם לגשת לאתרים או לקליק ולקבל וירוסים ומלווירים בשיטוט באינטרנט. יש לנו עוד מספר רחב של טכנולוגיות כמו HP SureStart, שיודעת בעצם לשחזר את הביוס אם וכאשר הוא נפגע מהתקפת מלוויר, ועוד ועוד ועוד. אנחנו כאן התכנסנו כדי שדבר על ה-SureSense, אז לפני שיכנס קצת יותר לפרטים ואדגים לכם אפילו איך ה-SureSense עובדת, חשוב שנבין קצת עד כמה הסיכון היום מוחשי, הרבה יותר מבעבר, ועד כמה הפתרונות הקיימים, תוכנות האנטיווירוס הקיימות, האנטי-מלוויר הקיימות, לא באמת מסייעות לנו כדי לפתור את הבעיה. אז קודם כל, ביום נתון, כל יום אחד נוצרות כ-350 אלף התקפות חדשות, מלוורים חדשים, שזה מספר מפחיד. יש כאלה שאפילו, חברות שניתחו את הנתון הזה ואמרו זה לא 350 אלף, אבל אמרו ש-1-2.7 שניות עוצרת התקפת מלוור חדשה. נתון באמת מפחיד. הנושא או הדגש העיקרי יותר, ושבאמת אמור, אני אגב לא באתי לבשר בשורות רעות, אבל
או להפחיד אתכם, אבל הנושא השני הוא שהאקרים היום גם השתכללו מן הסתם, הם באמת באמת עושים מרב המאמצים כדי לחדור למחשבי הארגון שלכם, והם עושים את זה באמצעות artificial intelligence, הם מייצרים את המלוורים היום באמצעות AI, כדי שהמלוורים, אותם מלוורים, יהיה להם הרבה יותר קל להיכנס למחשב, יהיה הרבה יותר קשה לתוכנות הקיימות להתמודד איתם. אגב, ההתקפות החדשות האלה, 350 אלף התקפות חדשות האלה, נקראות by definition zero day attack, משום שזו התקפה חדשה ולא ידועה, וה-zero day attack, סביר להניח שיש את הסיכוי של עד פי ארבע יותר באמת לפגוע לכם במחשב הארגון או במחשב האישי שלכם, ובעצם מכאן נוצר הצורך לייצר פתרון חדש שיעזור לנו בכיסוי מלא של אותם התקפות חדשות או zero day attack. ולכאן בדיוק נכנס ה-HP Shore Sense. ה-HP Shore Sense, כמו שאמרתי, מונעת על ידי Deep Learning, יודעת לנתח 100% מה-Raw Data שמתקבל אחת למספר חודשים, היא יודעת לזהות באופן אוטומטי איך מלוור נראה, בניגוד לפתרונות אנטי-מלוור, אנטי-וירוס קיימים, שצריכים לקבל מספר עדכונים ביום, שמאוד מאוד מכבידים על המחשב שלכם, ועובדים בצורה לא אוטונומית. ה-Sure Sense יודעת לעבוד בצורה אוטונומית, בגלל שהיא יודעת לחשוב בפני עצמה, ויודעת לזהות את אותם מלוורים, יודעת אגב לעבוד מבלי הצורך לחיבור באינטרנט, שזה הנתון העיקרי. למשל, ישבתם פגישה, העבירו לכם דיסק און קי נגוע במלוור כזה או אחר, הכנסתם את הדיסק און קי, לא הייתם מחוברים באינטרנט, אתם עדיין תהיו מוגנים. תכף נראה עד כמה במספרים הפתרון הזה עובד מצוין. ה-HP Shore Sense מאוד מאוד אמינה, יודעת בדיוק של 99% לזהות תקיפות, למנוע אותם ולהכניס אותם לקוורנטין ממש ממש מהיר, בתהליך שלוקח בממוצע פחות מ-20 מילי שניות. זה מספר מדהים ונתון מדהים. מן הסתם, כמה שהפתרון שלנו יהיה מהיר יותר, ככה אנחנו ממזרים את הסיכון ללקוח או לארגון. אני לא רוצה בכלל להיכנס או לציין, כי את זה אתם כבר משערים ויודעים, עד כמה במידה ומה לא חדר לכם למחשב, מהו הנזק שיכול להיות, שישליך על אותו ארגון של המחשב שקיבל את אותו המלוור. אבל עוד נקודה מאוד מאוד קריטית וחשובה, שהפיין פוינט הגדול ביותר של פתרונות אנטיבירוס קיימים, היא נושא ה-CPU usage. היום אנטיבירוסים קיימים או אנטימלוורים קיימים מאוד מאוד מכבידים על המחשב, אני בטוח ש כולכם רואים את זה או חווים את זה ביום-יום, ברגע שקופץ לכם איזשהו עדכון. ה-HP Shore Sense יודעת לנצל ומנצלת מקסימום אחוז אחד מה-CPU. זאת אומרת, אתם לא מרגישים את הטכנולוגיה הזאת רצה ברקע, היא לא מכבידה לכם על המחשב, אתם לא צריכים חיבור פיזי לאינטרנט, שזאת גולת הכותרת העיקרית מלבד ההגנה המקסימלית שאתם מקבלים. אבל אני חושב שאני יכול להסביר על הטכנולוגיה הזאת ולהרחיב כמה שיותר. אין דבר טוב יותר מאשר להראות לכם הדגמה בלייב. אז אני הולך להריץ כאן הדגמה מאוד מאוד זריזה. במהלך ההדגמה הזאת אנחנו הולכים לפתוח קובץ זיפ שכולל בתוכו 50 מלוורים לא ידועים, zero day attacks, מאותם 350 אלף שנוצרים מדי יום, ואנחנו הולכים לפתוח את קובץ הזיפ הזה על שלושה מחשבים שונים, כולם לא מחוברים לאינטרנט, כל מחשב מגיע עם תוכנה קיימת, מחשב אחד מגיע עם נורטון אנטיווירוס, מחשב השני מגיע עם Windows Defender, והמחשב השלישי יגיע עם HP Shore Sense. אגב, וזו כוכבית חשובה לציון, נורטון אנטיווירוס תעבוד בצורה אופטימלית יותר עם חיבור לאינטרנט, אבל כפי שציינתי, אנחנו לא כל הזמן, בטח עם מחשבים ניידים מחוברים לאינטרנט. אז מכאן גם רצינו לראות עד כמה כל תוכנה תיתן לנו הגנה מקסימלית. נתון אחד לפני שניכנס לבדיקה, ה-HP Shore Sense נבדקה על ידי שתי מעבדות הסייבר סקיוריטי הטובות והמוכרות בעולם, ואותן מעבדות בעצם אישרו לנו שהפתרון ולידי ב-99% מהמקרים, יש כאלה שיגידו אפילו 100, כי 99 זה כמעט 100, אבל בואו ניכנס
להדגמה. אז המחשב הראשון שבעצם בדקנו, מריץ נורטון אנטיווירוס, פתחנו את קובץ הזיפ על המחשב, במהלך הפתיחה המחשב לא זיהה מלוורים בכלל. אז הרצנו סריקה ידנית, קיבלנו התראה שהנורטון אנטיווירוס מחויב להיות מחובר לאינטרנט, או יעבוד בצורה יותר טובה בחיבור לאינטרנט, יותר נכון. אז נחכה שהבדיקה הזאת בעצם תרוץ ונעבור למחשב השני עם ה-Windows Defender. אותו תהליך בדיוק, פתחנו את קובץ הזיפ, נתנו לו לרוץ. אנחנו כבר רואים שה-Windows Defender עובדת הרבה יותר מהיר, כאשר היא לא מחוברת לאינטרנט. במקרה של ה-Windows Defender התהליך גם היה מהיר יותר וגם נמצאו יותר מלוורים, ראיתם הודעה. כאשר ה-Windows Defender, אני כבר אגלה לכם מראש, מצא 29 מלוורים מתוך ה-50 ששמנו בקובץ ה-Zip, Zero Days Attack, רשום פה 55, אבל זה 50. הנורטון אנטיווירוס סיימה את הבדיקה כעבור 25 דקות, ומצא רק כ-19 מלוורים. אז אין צורך בכלל להוסיף מילים. עכשיו אנחנו נראה לכם את ה-HP ShowSense, איך ה-HP ShowSense עובד. פתחנו את קובץ הזיפ, ופה קרה משהו מדהים. ישר, עוד רגע אתם תראו את זה, תסתכלו למעלה בחלק הימני, באופן מיידי המחשב מזהה מלוורים. תכף נראה גם עד כמה הוא מדויק. הגענו כבר ל-32, 33. אתם רואים שהתהליך גם מאוד מאוד מהיר. 50, זה המספר הסופי, 50 מתוך 50, לא הרצנו כאן סריקה ידנית, לא היינו צריכים להריץ תהליך, או לכפות על המחשב להריץ תהליך נוסף. ה-HP ShowSense עובדת אוטונומית לגמרי, גם בלי צורך בחיבור באינטרנט. אז סיכום, הגנה מלאה, מערכת מאוד מאוד כלילה על המחשב, לא מנצלת או דורשת משאבים רבים מהמחשב, יודעת לעבוד אונליין ואופליין, והדבר הכי חשוב, להגן עליכם מפני 99% מהתקפות ידועות או קיימות שנמצאות היום בחוץ ויוצאות מדי יום. וגולת הכותרת כאן בכל הסיפור הזה, ה-HP ShowSense, כמו שאר פתרונות ההבטחה המתקדמים שאנחנו מציעים היום על מוצרי הקומרשל שלנו, מגיעה בילט-אין כסטנדרט. שזו גולת הכותרת, זו טכנולוגיה יקרה, טכנולוגיה שהמתחרים שלנו, שפיתחו מוצר ברמת אמינות נמוכה יותר, מציעים בכסף. אז גם ה-HP ShowStart, ShowClick, ShowRun וכן הלאה, מגיעות כסטנדרט על מחשבי HP העסקיים, החל מסדרת ה-EliteBook 800, ניידי ה-EliteBook 800, ועד סדרות ה-Z שמיועדות לשוק המקצועי, למשתמשים בתוכנות המקצועיות. אבל אמרתי שאם כבר אני כאן עומד על הבמה, בטיימינג כזה, לפני מספר ימים יצאנו בהכרזה מאוד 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 גדולה בתחום המחשוב. אני 9 שנים בתחום הזה, ואני יכול להגיד לכם שקשה מאוד מאוד לחדש בתחום הזה. מה כבר חברות יכולות להוציא ולבשר ולחדש? לפני מספר ימים הכרזנו בעולם, על מוצר שהוא באמת באמת מהפכני. הצלחנו להביא כאן בשורה של ממש. נייד 13, קונברטבל עסקי, מסדרות הפרימיום שלנו, שנקרא אליט דרגונפליי. פחות מקילו אחד, שזו הבשורה כאן, 970 גרם, חיי סוללה של עד 25 שעות, מעבדי i7, 16 ג'י גרם ושני טרה SSD אופציונליים, עם מודם סלולרי, מדובר במוצר מרשים לכל הדעות. הכי חשוב, הוא דק מאוד, אתם עדיין מקבלים חיבורים בגודל מלא. האליט דרגונפליי מגיע עם מסכי פול HD, 4K, עם תמיכה ב-HDR, ועוד מפרטים טכניים טובים אחרים. אתם מוזמנים להתרשם מהאליט דרגונפליי, שאגב יהיה זמין החל מנובמבר, במחירים של החל מ-1499, דולר כמובן. אתם מוזמנים להתרשם ממנו, כמו משאר המוצרים ושאר הפתרונות עליהם דיברתי בהרצאה הזאת, בביטן שלנו. תודה רבה על הזמן שלכם, ושיהיה לכם המשך יום נעים. תודה.